זו פנימיה למחוננים תכונים. רווחה שמה אותי שם והמנהל שנה את זה. חשב שאם אני לא משלם, אז מותר לו להעביד אותי. יום אחד הוא ידע שאני צריך ללכת לבקר את אמא שלי בבדיקות. בכל זאת, תקע אותי לניקיונות. זהו. חטפתי עליו סיבוב וניקיתי לו את המשרד בסגנון שלי. ולא בפעם הראשונה. לא. הייתי ילד קקע. עצבנים עלי, כועס על זה שאימא שלי חולה, על זה שאני תקוע שם ועל זה שהאחים הגדולים שלי לא שמים עליי. אז הייתי מגעיל, עשיתי בלגנים. פייר. אני שונא את עצמי איך שהייתי. אבל מה הקשר? למה היית צריך לשקר? רציתי להתחיל מחדש. בלי שישפטו אותי. את כל האמת, נועה. אני יודעת. רציתי להיות הבן אדם שאני רוצה להיות. לא הזבל שהייתי. אבל וואלה, מסתבר שאי אפשר לעשות את זה. תמיד יהיה מי שיזכיר לך, נכון? מצטער ששיקרתי.